אני מבקש להודות לכם, נשות ואנשי המכון הישראלי לדמוקרטיה, במיוחד לך, ידידי, נשיא המכון, יוחנן פלסנר, ומובילת המחקר, פרופסור הרמן, על הדוח החשוב שמסרתם כעת לידיי, מדד הדמוקרטיה הישראלית. זוהי גם הזדמנות להביע הערכה לעבודה החשובה שאתם מבצעים 19 שנים ברציפות, כדי לעמוד מקרוב ולשקף לכולנו מגמות חשובות בחברה הישראלית, ואת האופן שבו מתייחסים אזרחי ישראל למוסדות המדינה, לחברה הישראלית בכללה. Mr. President, I know you join me in thanking Professor Tamar Herman and her team at the Viterbi Family Center for Public Opinion Research for this important contribution to our public debate. The index provides a detailed snapshot of where Israelis stand on some of the most pressing issues facing our country, alongside international benchmarks for our performance as a democracy. It provides decision makers with a factual basis for devising smart policies that will set Israel in the right direction. השאלה שחוזרת אצלנו בכל אחד מן הסקרים מאז שנת 2003 היא, מה המצב הכללי של ישראל? ראינו עלייה בשיעור אלה שאומרו שמצב של ישראל הוא טוב או טוב מאוד, זה כלל המדגם יהודים וערבים כאחד, וראינו במקביל ירידה בשיעורם של מי שאמרו שהמצב הוא רע או רע מאוד. שאלנו כמה גאים בהיותם ישראלים. תראו מה קרה בציבור הערבי מאז 2018, שזה חקיקת חוק הלאום. מחקיקת חוק הלאום אנחנו רואים ירידה בציבור הערבי, ובוודאי שהדבר קיבל תאוצה בעקבות אירועי מאי והתגובות לאירועי מאי בציבוריות היהודית. וכאן באמת זה דבר שכנראה אפשר יהיה לתקן אותו, כי היינו במקום אחר, והשאלה מה עושים בהקשר הזה. זה לא דבר שהייתי אומרת, זהו חלק מן המצב הקבוע ואין מה לעשות. אני אומרת, היינו במקום אחר ואפשר לחזור למקום אחר. הגענו לנושא האמון שתופס לנו השנה פרק שלם. בית המשפט העליון הוא ירד באופן מאוד מאוד משמעותי. אנחנו נמצאים ב-41% יהודים, 49% ערבים. 41% זה רע. אני חושבת שלא צריך להרחיב. One positive takeaway for this year's index, from this year's index, is that despite all the country has been through, 85% of Israelis see value in the unique dual character of Israel as a Jewish and democratic state. On the negative side, the index highlights the continuing and worrying trend of decline in the public's trust in the central institutions of our democracy. We have all watched with growing concern as the foundations of our democracy were shaken over the course of the political crisis of the last couple of years. Now we see the crisis is taking its toll on the public trust as well. We cannot afford to lose the people's faith in democracy. אין ספק שבמשך השנים הפך הדוח שלכם למסמך מכונן ומשמעותי הזוכה בצדק לתשומת לב ועניין רב. האמון מצד הציבור הוא הנכס הכי חשוב של כל מערכת ומנגנון של כל מדינה. והירידה המתמשכת באמון הזה היא בגדר תמרור אזהרה לכולנו. חיזוק ושיפור הדיאלוג בין רשויות המדינה הוא יעד חשוב שנכון שנציב לעצמנו. השיח בין רשות שלטונית אחת לאחותה יכול לייצר כאן אקלים ציבורי אחר ולהביא בהמשך גם לחידוש האמון הגבוה של הציבור. כמי שמצוי בקשר מתמיד עם כל הגורמים המובילים בכל הרשויות, אני מזהה רצון, למרות הכל, רצון של כל המעורבים לקיים שיח כזה, ואני רואה בבית הנשיא אכסניה טבעית שתארח את השיח הזה. אני מבקש לשוב ולהודות לכם, צוות המכון הישראלי לדמוקרטיה, על העבודה המקצועית ועל הממצאים המאלפים. נעמיק בנתונים ובמשמעויות העולות מהם, ונפעל יחדיו לשינוי האקלים הציבורי, ולחיזוק האמון הציבורי של החברה הישראלית במוסדות המדינה. תודה רבה לכולכם ובהצלחה לכולנו.